אנחנו ברשותך רוצים לשאול שאלה. ללא ספק מדובר פה באירוע, אם אתה שואל אותי, בקנה מידה בינלאומי אפילו, כי יש פה עתיקות של אלפי שנים, יש כאן תרבות, היסטוריה, דבר שהוא מדהים בעיניי ובכלל. נשאלת השאלה עכשיו, בעקבות הממצאים והגילויים המדהימים הללו, האם רשות העתיקות הולכת להיכנס למיזם, לפרויקט הבינלאומי הזה, או בעל ערך עליון, ולעשות חפירות עמוקות הרבה יותר, כי הבנו שזה רק שכבה ראשונה מה שעשו שם. כן, למעשה אנחנו במסע ומתן עם העירייה, אנחנו מצאנו את אזור החפירה של האדון שפירא. בדוחות שלו הוא לא סיים את החפירה, הוא כותב שהוא לא סיים את כל השטח ויש עוד שטח לחפור. כרגע אנחנו בדין ודברים עם העירייה, בגלל שכנראה שחלק מהשטח הוא בבעלות פרטית והרוב בבעלות העירייה. במידה ונקבל אישור אנחנו מתכוונים כן לחפור שם. וזה יהיה חלק מהמיזם הקהילתי אפי ואמיר יזבו. אנחנו גם כן, חלק גדול מהממצא כאן, השלם, אנחנו נציג אצלם במוזיאון. פרויקט יפה של שיתוף הקהילה בג'סי כהן, ביוזמה של שני אזרחים שסתם אכפת להם, זה יפה מאוד. והרשות העתיקות באמת נרתמה לנושא, ושנתיים אנחנו איתם בקשר, ועשינו חיפושים בלי סוף איתם. אני רק פה, יש פה משהו.